הבאים לפודקאסט גברים אחרים. הפודקאסט שמדבר על גבריות, מגדר והחברה שאנחנו חיים בה. אני ג'סי, ואני גבר טרנס במשרה מלאה. אני איל ואני גבר טרנס בשעות הפנאי. אז יאללה, בואו ניצור תרבות גברית משלנו, לא? תרבות גברית משלנו. אז מה זה אומר איל? מה זאת אומרת? מה זה הפודקאסט הזה בכלל? מה זה הפודקאסט הזה? אנחנו בעצם באנו לדבר על גבריות, בתור שני גברים טרנסים, מקצוענים וחובבנים כאחד. אז אחי, אם הגעת לפה בטעות, וואלה תשאר. ואם אתה גבר טרנס והגעת לפה בכוונה, וולקאם. תשאר גם אתה. אנחנו בעד שכולם יקשיבו לדבר הזה. נראה לי שכזה השיח על גבריות הוא מאוד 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 ספציפי, במיוחד בארץ. ואנחנו ככה באים לתת אולי פרספקטיבה אחרת, נראה לי. קצת כזה חוויה נוספת. נקודת מבט אחרת טיפה. אחרת, שונה, וגם דומה. כן, אולי, לגמרי. בדברים מסוימים. בוא נצלול ג'סי, מה זה בכלל גבריות בשבילך? וואלה, שאלה טובה. אני חושב שבתור גבר טרנס הפרספקטיבה שלי על גבריות היא נורא שונה מרוב האנשים. כאילו, אני לא גדלתי עם ציפיות מגדריות גבריות, לא ציפו ממני להתנהג כמו גבר, או להיות גבר, לא התייחסו אליי ככה. והגבריות שלי היא מין גבריות של כמו סמיכת טלאים כזאת, כאילו לקחתי כזה את הדברים שאהבתי מהגבריות ההגמונית, הגבריות של כאילו... הטיפוסית. וזרקתי את מה שאני לא רוצה. ובחורים האלה הכנסתי את הדברים, כאילו כזה יצרתי מאפס, מין משהו אחר. אז פשוט כזה, החוויה שלי זה מין כזה לעשות לבד, homemade, וכזה ללקט בחורשה את החלקים שאני אוהב. גבריות DIY. ממש. ואני חושב שבסופו של דבר זה תהליך שבתור גבר טרנס אני נדרשתי לעבור אותו, כי הייתי חייב להבין מה זה אומר להיות גבר בעולם הזה, ואיך לבטא את זה. מצד אחד, כאילו היה לי יותר הזדמנות בעצם ליצור את הדבר הזה. כי לא היה לי מדריכים. מצד שני, לא היה לי מדריכים. אז הייתי חייב, ומלכתחילה, כאילו אני לא חונכתי ככה. כזה, הדברים ששמים על גברים, הציפיות ששמים על גברים, ההתנהגות של גברים בעולם, זה לא משהו שבאתי איתו מהבית. כאילו ראיתי את זה קורה אצל אנשים אחרים, אבל זה לא חוויה שהייתה לי בילדות. אז גבריות בשבילי היא משהו מאוד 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 מורכב, וגם מאוד רחב. כלומר, אני רואה את הגבריות ההטרונורמטיבית, כלומר, הגבריות שהיא מצופה מאנשים שהם סטרייטים וסיסג'נדרים. מה זה סיסג'נדרים? זה פשוט אנשים שהם לא טרנסים. וראיתי את הגבריות הזאת, אבל אני רואה אותה בתור קופסה אחת, אופציה אחת, מתוך ים הדברים שגבריות יכולה לכלול. אני כזה שט לי בסקירה שלי, כאילו... לגמרי. אני ממש יכול להזדהות עם זה. במיוחד עם דמויות גבריות שהיו לי לאורך החיים. כן קיבלתי הרבה מה זה אידאל גברי ומה מצופה מגברים, אבל א' זה לא היה אף פעם קשור אליי, כי לא ציפו ממני את הדברים האלו, כי בעצם לא ידענו שאני גבר. אבל גם הדברים שכן התחברתי להם בגבריות, ותמיד, תמיד, מגיל צעיר, גברים ובנים וגבריות זה דברים שכן משכו אותי מאוד, אבל גם מאוד הרחיקו אותי. כי זה לא היה קשור אליי, זה לא הרגיש לי שזה הגבר שהוא הגבר שהייתי רוצה להיות. ואני ממש מזדהה עם מה שאמרת של קופסה אחת, אני רואה את זה כמו איזשהו פאזל. של כאילו הגבריות שלימדו אותי, הביאו לי איזשהם חתיכות של פאזל, אבל אמרו לי, זה לא פאזל שאתה אמור להרכיב בכלל, ואז הגיע השלב בו אני צריך להרכיב את הפאזל הזה, ואין לי בכלל את הקופסה, אני לא יודע איך הפאזל אמור להיראות, אני לא יודע בכלל מה לעשות, אני עסוק בכלל עם פאזלים ישנים של לא יודע מה, הדברים שדחפו, כאילו החתיכות כזה לא מתאימות לך. לא מתאימות, לא קשורות, אני לא יודע אפילו בכלל מה התמונה שאני אמור ליצור, ודרך באמת החוויה של להיכנס לתוך המגדר שלי, לצאת מהארון, אז נאלצתי לקחת את החתיכות האלו של הפאזל, כמו שאמרת, דברים שאהבת, דברים שאני אהבתי, לקחת אותם לעצמי, לשמור אותם לעצמי, אבל במקביל לשדרג אותם, להפוך אותם לבאמת משהו שהוא שלי, משהו שיושב נכון ולא סתם כי ככה צריך.
אז כזה, אני רוצה שנייה לחזור וקצת לדבר על בעצם, מה זה טרנסים, מה זה גברים טרנסים, למה אני בכלל מדבר על הנושא הזה, למה אנחנו בכלל עושים את הפודקאסט הזה, כאילו, זה הכי כזה קלאסי ומצחיק, שני גברים לבנים כאילו יושבים ועושים פודקאסט. לגמרי, יש את הבדיחה הזאת של איך זה נקרא, שגבר מסגביר לגבר אחר, פודקאסט. אז הנה. אז ככה, 5 דקות על כאילו, אפילו לא 5 דקות, חצי דקה על מה זה טרנסיות. אז בעצם אנשים טרנסים זה אנשים שלא מזדהים עם המגדר שנתנו להם בלידה, כאילו אני כזה נולדתי ואז היו כזה, זאת אמורה להיות בת, כי כאילו יש פה תינוק עם אברי מין XY וכאילו, הנה יש לכם בת. והייתי כזה וואלה לא. פחות. ובעצם יצאתי מהארון באיזה גיל 21 כזה. ועשיתי תהליך להתאמה מגדרית, לא קוראים לזה שינוי מין, כי לא שיניתי את המין שלי, התאמתי את המגדר שלי, כאילו התאמתי את מה שאנשים ראו מבחוץ, לחוויה שלי ולמגדר שלי. וככה, החוויה הזאת של לצאת מהארון בתור טרנס, ולבנות גבריות, וליצור גבריות, ולהיכנס למרחבים גבריים, וכאילו, להביא איזשהו שיח קצת אחר, ובאותה עת גם להתמודד עם זה שכזה מורחים אותי בנשיות כל הזמן, כאילו שמים עליי כל מיני ציפיות, ושמים עליי כל מיני הגדרות, ומסתכלים עליי בצורה מסוימת, כאילו, למרות שאין סיבה. היא חוויה מאוד מאוד מורכבת, שגרמה לי אישית להבין, כאילו, שיהיו לי כזה הרבה מאוד מסקנות והבנות על כאילו, מה זה מגדר ומה זה גבריות, ומה זה להיות בן אדם בעולם, ואיפה גבריות נמצאת, כאילו, איפה מגדר נמצא בכל מקום, כי מגדר נמצא בכל מקום, בכל דבר שאנחנו עושים. כל מקום. כאילו, ברמת איך אנחנו מדברים לאנשים, איך אנחנו זזים, איך אנחנו חושבים על עצמנו, כמובן, מה אנחנו עושים לו פרזנטציה, כאילו, מה אנחנו מראים לאנשים אחרים, אם זה תספורות, בגדים, whatever. ג'נדר אקספרשן. מה שנקרא, בדיוק. וככה, התהליך של להתעסק עם הדבר הזה מאוד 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 נותן פרספקטיבה. ואני חושב שהרבה מאוד גברים היום, כזה לצערי, הם כאילו קצת כלואים בתוך איזו קופסה נורא קטנה, וזה גם לא טוב, כאילו, אני שומע מהרבה מאוד חברים שלי, שהם גברים סיסים, כאילו שהם לא טרנסים. את הסבל שלהם מהדבר הזה, את הסבל מהציפיות, מזה שהם צריכים להרוויח כסף, מזה שהם צריכים להיות חזקים, מזה שהם צריכים להיראות בדרך מסוימת, שהם צריכים להתנהג בדרך מסוימת, שהם צריכים לא להראות את הרגשות שלהם יותר מדי, או כאילו, וזה אפילו לא דברים שבהכרח אומרים להם באופן ישיר, אלא זה פשוט דברים זה מסרים שמקבלים כל הזמן מכולם. מהדברים הכי קטנים. לגמרי. של תתמודד תהיה גבר, או דברים גדולים יותר של כאילו, הציפיות החברתיות הקלאסיות המגדריות של, כמו שאמרת, הגבר צריך לפרנס, הוא צריך לדאוג ל-XYZ, הוא צריך לא להתעסק ברגשות שלו, לא זה הרגש היחיד שאיכשהו מרשים לגברים, הוא כעס, וגם שם זה מאוד לא בביסות ותקשורת עם עצמם, עם עצמנו, זה מאוד פשוט, זה הרגע שמותר לגברים, מותר לנו לכעוס. וכל שאר הרגשות זה שייך לנשים, כביכול. ואז כל גבר, סיס או טרנס, שמביע את הרגשות האחרים האלו, רגשות שהם אולי יותר עדינים, אולי יותר עצובים, אולי יותר רגשנים, פתאום זה לא משהו פה פחות גברי, משהו פה פחות בסדר. פתאום או שהוא אישה או שהוא הומו, כאילו. ממש כך. כן, זה אפילו מתבטא בדברים של כזה, ליטרלי איך בן אדם יושב, וואו. כאילו, הכמות של הפעמים שאני נכנסתי לחדר והתחלתי לדבר עם אנשים, כאילו, כי אני עושה, למה אני אומר שאני גבר טרנס במשרה מלאה? כי ליטרלי זה מה שאני עושה, אני 100% מזמני אקטיביסט טרנס, ואני נכנס ועושה הכשרות לאנשים לפעמים, ואז אני מדבר איתם על מגדר. פתאום אני רואה את כל הגברים שעד עכשיו היו יושבים עם שילוב רגליים, פתאום כזה פותחים את הרגליים, מתחילים לשבת כזה, אני אתפוס מרחב, אני כזה, כאילו זה כל כך, הם אפילו לא שמים לב שהם עושים את זה בכלל. זה כל כך מוטמע בנו מגיל 0, כאילו מגדר זה הדבר הראשון שאנחנו בכלל יודעים להגיד על בן אדם. לפני שאני יודע את השם של מישהו, אני יודע מה המגדר שלו. כן. ואני גם יודע מה התמונה בראש שכבר יש לי, של הבן אדם הזה. ואז אנחנו גם משליכים את הציפיות של אותו מגדר, וגם אנחנו, בתור אנשים טרנסים, הרבה פעמים באופן לא מודע, משליכים ציפיות למיניהן, כי בסופו של דבר גם אנחנו גדלנו באותה חברה, ולתת מודע יש המון כוח. וזה משהו שאני חושב שדרך להבין את הגבריות שלי ואת המגדר שלי,
שזה מאוד מכריח אותי גם לגעת בתת מודע, ובציפיות שאני שם לב שאני כן שם על אנשים, אפילו שאני לא מאמין בהם. מה אתה מרגיש שהפער בינך לבין האידיאל הגברי? כאילו, הרבה מאוד אנשים שאני חושב שישמעו את הפודקאסט הזה, יהיו כזה, הם סתם מחרטטים, הם לא באמת גברים, הם בלי בלה בלי, כאילו, מכל מיני מקומות זה יכול להגיע, ואני תוהה איך אתה תופס את זה, כאילו, מה הפער פה? ביני לבין האידיאל. בדיוק. וואו, זה גם מהדברים הקטנים החיצוניים, זה יכול להיות, לא יודע, שאני הולך עם עגיל, שאני אוהב להתלבש צבעוני, שבימים מסוימים אני גם אוהב להתלבש באופן שהוא גם מאוד נשי כלפי חוץ. זה יכול להיות בדברים האלה, בעולם הפנימי שלי אני אדם מאוד מאוד רגיש וסנטימנטלי, וזה דברים שאני מרגיש ששם מאוד יושב הפער. אני חושב שהעניין של העולם הרגשי בתוך גבריות, הוא באמת, א', יכול להיות נושא בפני עצמו. יהיה על זה פרקים, אני מניח. חד וחלק. אבל מעבר לתיבת פנדורה של זה, אני ממש מרגיש שם את הפערים באינטראקציות שלי ביום-יום עם גברים סיס. במיוחד עכשיו שאני במקום במגדר שלי שאני עובר באמת כמעט 100% מהזמן, אז... עובר, כלומר, אנשים תופסים אותך בתור גבר. נכון. ואז אני פותח את הפה, ואנשים מופתעים, ואנשים פתאום נחשפים לגבר שהוא אחר, שהוא לא הגבר הטיפוסי שהם נחשפים אליו. כאילו, ונראה לי גם חשוב להגיד שאנחנו לא... אני לא חושב שמה שאנחנו אומרים פה זה כזה to dunk on, כאילו זה לא בקטע של כזה להתאבסס על זה שגברים סטרייטים וסיסים הם כאילו גרועים או משהו כזה, זה לא זה. לא, בכלל לא. זה פשוט כזה הקונספט, כאילו הציפיות האלה שיושבות על כולנו סובלים מהם, זה לא רק בגלל שאנחנו טרנסים, אז אנחנו כאילו מדברים על זה בתור משהו שהוא מבאס. לחלוטין, אני חושב שזה שיח שהוא גם סופר חשוב, גם בקרב גברים לא טרנסים, העניין הזה של מה מצופה ממני, למה אני בכלל גבר, מה זה אומר שאני גבר, למה הדברים האלו משויכים לזה שאני גבר, ולמה הדברים שעושים אותי שונה מאותו אידיאל, כביכול מורידים ממני, מהיותי גבר. כאילו, אני באמת חווה את זה הרבה מאוד בקטע של ביטוי רגשי ותקשורת. כלומר, כשאני נכנס למרחב, אז אני מאוד מאוד מודע, כאילו גם מתוך חוויות חיים, אבל גם מתוך, פשוט, מתוך הבנה שאנשים רואים אותי בצורה מסוימת, אז אני מאוד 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 מנסה לתקשר בצורה שהיא הרבה יותר פתוחה ונגישה. אז זה לא אומר שאני לא יכול להיות אסרטיבי, אבל אני מאוד משתדל יותר להקשיב לאנשים, יותר כאילו לתת לאנשים אחרים מקום. אני מאוד מנסה להיות לא דורסני, כאילו לא לעשות את הדברים שנעשו לי כזה. בטח, לא לקטוע את השיחה, לא לתפוס את המרחב, לשים לב כמה זמן הספוטלייט עליי, והאם הוא צריך להיות עליי כרגע, או אם אני יכול שנייה לשחרר ממנו ולתת... לתת לאנשים קרדיט, כאילו... וזה לא דברים שאנשים בהכרח לא עושים, זה פשוט כזה דברים ש... זה הדברים הקטנים האלו. זה הדברים הקטנים האלה, כן. אז זה גם נושא של תקשורת, גם נושא של תקשורת רגשית, כאילו אני מרגיש שכזה... התקשורת שלי היא הרבה יותר פתוחה, היא הרבה יותר כזה... כאילו מכילה חוויות של אנשים אחרים, וזה לאו דווקא מתוך... זה מתוך אינטנשן, זה כי החלטתי שזה יהיה ככה. בטח. זה בחירה מודעת בכל אינטראקציה ואינטראקציה גם. לגמרי. ואז כשאני נכנס למרחב, זה חשוב לי לשמור על הדברים האלה. וחשוב לי גם לעשות את הפודקאסט הזה, כדי לדבר על זה, כדי להציף את זה, כי אני חושב שאין מספיק אנשים או מדיה שמדברת את זה. תוכן שמדבר על גבריות מנקודת מבט, באמת לגעת בעולם הרגשי והתקשורתי הזה, כאילו אני מסכים איתך שזה מאוד הדבר הגדול פה. גם כי בגלל החוויות שלנו בתור גברים טרנסים, אז כן חונכנו אחרת, קיבלנו ציפיות אחרות, קיבלנו סטנדרט אחר לתקשורת, סטנדרט אחר לרגשות, אבל גם מעבר לזה, אני חושב שפשוט מעצם התהליך של להבין לבד מה זה גבריות בשבילנו, ולא מגיל 0, כך גבריות מתנה. כן. קיבלת מאמא. ממש, או מאבא. או מאבא, כן. עצם זה שאנחנו היינו צריכים להבין את זה בשביל עצמנו, וממשיכים להבין, as we go, לאורך החיים,
אני חושב שזה ממש נותן, הכוח של בחירה, של, כמו שאמרנו, בחירה באינטראקציות, בחירה באיך אני יושב, איך אני תופס את המרחב, איך אני מתנהל במרחב, זה מאוד מאוד נותן המון כוח, וזה נותן המון גם ביטחון בתוך כאילו בשבילי בתוך הגבריות שלי. העובדה שאני מעצב אותה לעצמי זה משהו יפהפה, והלוואי שגם אנשים לא טרנסים, שגם גברים לא טרנסים היו חווים את זה מול הגבריות שלהם. כן. אני בטוח שגם חווים, זה פשוט אולי לא בצורה כל כך ישירה. כאילו לא בצורה שהיא עם אינטנט, עם כוונה מאוד מאוד ברורה, כאילו בהכרח. אבל אני חושב שזה למה הפודקאסט הזה קיים, כדי שאנשים שיש להם את הכוונה הזאת, אנחנו נוכל לחלוק איתם את חוויותינו, והם יחלקו אותם איתנו. ומי שסתם הגיע לפה בטעות, אז וואלה, אולי יהיה מעניין. ספציפית, בגלל שאנחנו גברים טרנסים, יש דברים שכשאנחנו בונים את הגבריות שלנו, אנחנו לא יכולים לעשות. או שאם אנחנו עושים אותם, אז אנחנו מבוטלים, הגבריות שלנו מבוטלת. בטח. כלומר, רק, כאילו, אני מרגיש שהביטוי המלא של הגבריות שלי, רק יכל לצאת, רק יכל להגיע לידי ביטוי, אחרי שהתחלתי לעבור בצורה מאוד מאוד ברורה. כאילו, אחרי שבכלל לא הייתה שאלה, אם אני, כאילו, מה המגדר שלי. רק אז יכלתי ללבוש דברים שהם קצת יותר, כאילו, קצת פחות סופר גבריים וסטרייטים, כאילו, או יכלתי להתבטא בצורה קצת אחרת, והפיתוי ללכת לכיוון השני ולאמץ את כל המוסכמות וכל הציפיות שיש מגברים, שהם כאילו, לאו דווקא הם כולם רעות, אבל יש בתוכן גם דברים שהם מגבילים, מעצם זה שאנחנו שמים את עצמנו בתוך קופסה מסוימת, הפיתוי מאוד מאוד גדול. כי אף אחד לא יכול להגיד לי שאני לא גבר אם אני רק אומר אחי כל היום לכל בן אדם שרוצה להקשיב. אז זה כזה... זה גם מאוד קל, כי יש תבנית מאוד ברורה. כן. הנה, בוא ניכנס לתבנית הזאת. אבל לא. בשביל מה אני יוצא מתבנית אחת בשביל להיכנס לאחת אחרת? ואני חושב שגם זה בדיוק העניין של ההבדל בין הגדרה לגדר. כאילו, הגדרות זה משהו שהוא מאוד חשוב. הוא נותן המון כוח, נותן ביטחון, תחושה של ביחד, של אני לא לבד, אבל הגדרה מאוד מאוד בקלות הופכת לגדר, לתיחום, למגבלה. כן. מותר XYZ, אבל ABC, מה פתאום? זה לא שייך לפה, וזה ממש הגבול הדק הזה. שזה מחזיר אותי לעניין הזה של בחירה, כי זה... כמו שאמרת, אפשר לבחור להיכנס לתבנית הזאת, והיא פה מונחת בפניי, וככה בוודאות לא יערערו בי, ולא יפקפקו בגבריות שלי, או במגדר שלי, או במה שזה לא יהיה שנוגע לזה. אבל לא בא לי. כן. לא בא לי. ברור שבא לי גם שלא יפקפקו בי ויערערו בי בזמן שאני עושה את מה שטוב לי ונעים לי, וזה האידאל. אבל אני גם מעדיף לחוות פה ושם את הערעורים והפקפוקים האלו, ולהיות שלם עם הגבריות שלי, מאשר לסמן וי על צ'קליסט ענק, ואני הולך לישון בסוף היום, ומה? מה עשיתי עם עצמי? מסכים איתך מאוד. אז אני חושב שבעצם הפודקאסט הזה הוא הזמנה לכל מי ששומע אותו, ליצור גבריות אחרת, ליצור גבריות שהיא שלנו, שהיא נעימה, שהיא מיטיבה, שהיא תקשורתית, שהיא בריאה, כדי שלנו יהיה יותר טוב. לא רק בשביל אנשים אחרים, פשוט בשבילנו. אני גם חושב שספציפית גבריות ישראלית היא גם מאוד מאוד, היא מאוד ספציפית. עכשיו ברור, כל אחד שיושב ויקליט את הפודקאסט בכל מדינה אחרת יכול להגיד שהגבריות של המדינה שלו היא נורא ספציפית. וברור, כי תרבות ומגדר שזורים אחד עם השני, בהכרח. אני חושב שיש משהו בישראליות שהוא גם מאוד in your face בכללי. הן לגבריות והן לנשיות בכללי. תרבות ישראלית, אנחנו רועשים, אנחנו in your face, אנחנו דוגרי. חוצפה. מה זה חוצפה? וזה דברים שהם גם מאוד משויכים לגבריות. ה-in your face הזה. המצ'ואיסטיות. בטח. ואז כשזה משתלב אחד עם השני, זה בכלל, זה מניע אחד את השני. זה יכול להניע אחד את השני גם למקומות מאוד יפים ומיוחדים, אבל זה גם יכול הרבה פעמים ליצור עוד יותר היפר... טוקסיק מסקיולניטי. כן, אז ג'סי, אז מה בכלל אנחנו הולכים לדבר בפודקאסט הזה? מעבר לזה שאנחנו גברים אחרים. כן, מעבר לזה שאנחנו טרנסים, יופי. אז בפרקים הבאים אנחנו נדבר על איך גבריות מתבטאת בחיים שלנו, על דמויות גבריות משמעותיות בחיים שלנו, על דימוי גוף, על ציפיות חברתיות, על מה זה בכלל אומר להיות גבר אחר, מה המשמעות של זה,
על נשים, על גברים, על מה שביניהם, על החברה שלנו, על החברים שלנו, על המסגרות שלנו, על הקהילה שלנו. על הילדות שלנו. כן, על העבר, על העתיד, על מה עושים עכשיו. אז מזמינים אתכם להצטרף לפרק הבא, ותודה שהייתם איתנו עד כה. שליקי שלק.